לפני 5 שנים ילדי המהגרים והפליטים גורשו מכאן חזרה לדרום סודן, מצאו עצמם במדינה הענייה בעולם, בתוך מלחמת אזרחים מדממת, עד שהחברים שהשאירו בישראל הצליחו להבריח אותם לאי מבטחים, באוגנדה. הצלם אייל בן יאיש והכתבת אפרת לכטר נסעו לשם. זה אולי לא נראה ככה, אבל הילדים האלה הם בעצם ברי מזל. הם הצליחו להימלט מאחת המלחמות האיומות והאכזריות ביותר שמתחוללות היום. מלחמה שבה ילדים הם נשק לגיטימי, קורבן לאונס, רצח והרעבה. בחיטה סיימון, בת 14, היא אחת מ-150 ילדים שנולדו או גדלו בישראל ונמצאים עכשיו כאן, בפנימיה באוגנדה. בארץ גדלתי באלעד, הייתי בבית ספר, זה היה כיף, הייתי בכיתה ד', כל יום בזמן כזה אנחנו עכשיו הולכים לגינה לשחק, ולפעמים הולכים לבית של חברה שלנו, אוכלים אייס קרים, משחקים. איזה חמודה היית, כשהיית קטנה. קריסטינה פיליפ, היום בת 16, הכירה את מיכל לפני 10 שנים בערד. מיכל הייתה חלק מקבוצת מדריכים שהתארגנה להעביר פעילויות לילדי הפליטים שנשארו שעות ארוכות לבדם בבית, בזמן שהוריהם עבדו במלונות ים המלח. פגשתי המון חברים שם, גם מדריכים, והיינו תמיד עושים כיף, הולכים יחד. כאילו, היו לי חיים ממש רגילים בערד. בשנת 2011 דרום סודן זכתה לראשונה בעצמאות וקראה לפליטים לשוב למולדת. בארץ פרץ אז ויכוח קשה. האם נכון לשלוח ילדים קטנים שגדלו כישראלים למדינה הענייה בעולם, מדינה שרובם כלל לא הכירו, ולדון אותם לחיים של רעב, מחסור ואי ודאות. אבל בממשלה כבר התקבלה ההחלטה, הפליטים יגורשו. פתאום ראיתי אמא שלי אוספת בגדים שלנו, דברים שלנו, מה. אחרי זה אבא שלי אמרה לה שאפטר וואן וויק אנחנו הולכים לסודן. לא ידעתי כלום בדיוק לסודן. לפני 3 שנים שוב פרצה מלחמה בדרום סודן. המדינה שהייתה אז בחבלי הקמתה הפכה כולה לשדה קרב מדמם, והילדים שהגיעו מישראל הבטוחה לפתע נאלצו להילחם על חייהם. Those soldiers, those rebels came, they entered inside to our neighbor, they killed them, and I was hearing everything. התחיל בבוקר. אבא שלי לקח אותנו החוצה, רצנו, בגלל מה אנשים היו אנשים הורגים אותם, מקום של בית שלנו. They just kill innocent people. If they get you, they kill you. במטרה להגן על חיי ההוריה של קריסטינה שלחו אותה לאזור אחר, שם חשבו שתהיה בטוחה יותר, אלא שהלחימה הגיעה גם לשם. קריסטינה, שהייתה אז רק בת 14, נותרה לבד עם אחותה ויולה, והבינה שכדי לשרוד הן חייבות להשיג עזרה. I contacted one of my guiders who in Israel. She's called Lior. I contacted her. I told her about everything. Then באותו יום לאור התקשרה אליה ואמרה לי, קריסטינה דיברה איתי והמצב בדיוק ממש לא טוב ואנחנו חייבות לעזור להם. מיכל וליאור יצרו קשר בדחיפות עם רמי גודוביץ' ולאה פורשטט, מקימי פרויקט Come True, פרויקט שמטרתו להציל את אותם ילדים שחיו בישראל ונמצאים כעת בסכנת חיים בדרום סודן.
דרך רשת אנשים מקומיים מצליחים לאה ורמי להבריח את הילדים במסע מסוכן שסופו בשערי הפנימייה באוגנדה. תנועת המחנות העולים החליטה לעשות שיתוף פעולה עם פרויקט קמטרו ולהגיע לפה לחודש להעביר פעילות חינוכית לילדים בזמן חופשת הקיץ שלהם. אני חושבת שהפרויקט בעיקר נותן לילדים מסגרת של ביטחון, ביטחון שמישהו דואג להם, ביטחון תזונתי, שזה משהו שלא היה לכולם כשהם היו בדרום סודן. וביטחון בזה שיש להם לימודים, וברגע שיש לימודים יש עתיד ויש אפשרות להתקדם. והם מאוד מאוד חכמים, מאוד רוצים ללמוד. הם יודעים כל אחד לפחות שלוש שפות, אם זה ערבית, אנגלית ועברית. הם מאוד שואפים להצליח ולרצות עוד דברים. יש לנו קשר היסטורי לילדים פה, שזה חלק מהמוטיבציה שלנו להגיע לכאן. יש איזו תחושה מבחינתנו, וגם מבחינתי באופן אישי, של איזושהי מחויבות מתמשכת אליהם. אני נכד לשלושה ניצולי שואה. ובהיסטוריה לא רחוקה שלנו, אז אנחנו היינו הקורבנות של רצח העם. והעולם עמד מנגד ואמר, זה לא ענייננו. זה קורה לעם אחר בסיטואציה אחרת. ואני לא רוצה לעמוד מנגד. הילדים, אז בעצם ההורים שלהם לא פה, והניתוק הזה אז הוא מאוד מאוד קשה. ובעצם נראה לי שרוב היום אנחנו לא רואים את זה, ומשחקים כרגיל, אבל כששואלים אותם מה חסר להם, אז חסר להם ללא ספק אהבה. עם ילדים בני 8-9 משכיבים את עצמם לישון בלילה, בלי נשיקת לילה טוב, בלי סיפור, בלי שאף אחד שואל אותם איך היה היום שלכם. נראה לי שאחד הדברים שאנחנו באים לנסות לעשות פה זה גם להציף את הדברים האלה, ושקצת ידברו על זה ביחד, ושינסו להוציא את הדברים האלה החוצה. יש פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה לקיים את התנועה שלנו, תנועת הנוער שלנו, כאן, בתוך המציאות המסובכת הזאת והמורכבת הזאת של הילדים האלה. אני מקווה שלילדים תהיה משמעות לחולצה הכחולה. לחלקם גם יש מהעבר הרחוק שלהם, שזוכרים דמויות בחולצות כחולות שעשו בשבילם כל מיני דברים טובים בחיים שלהם. באנו מישראל כדי לתת מסר הפוך מהמסר שמדינת ישראל נותנת להם כל הזמן, של לא רוצים אתכם. אני רוצה לחזק את התחושה אצל הילדים האלה שהם לא נשכחו. שאנחנו כתנועה שפעלה איתם גם בארץ, אנחנו עדיין כאן. מאוד מאוד חשוב לי משהו שפחות קיים כרגע, זה ליצור קבוצה, שהם יצליחו להסתדר בקבוצות, שהם ירגישו שהם לא רק בודדים בהישרדות, אלא שהם יש להם כוח ביחד ליצור מציאות טובה יותר. אני חושב שבאמת יש פה מעשה חשוב וגדול, ואני מאוד גאה להיות חלק ממנו. יש לאורך השנים כל מיני נקודות שאתה צריך לבחור מי אתה ואם אתה חלק מתנועה או לא. ואני יכול להגיד שהבחירה שלנו להגיע לפה, להניח את כל מה שאנחנו עושים בצד ולפנות את עצמנו לזה ולבנות פעילות כאילו אדירה, זה מאוד מאוד מחזק את הבחירה שלי להיות חלק מהתנועה הזאת, ומאוד מחזק את הבחירה שלי לנסות להפוך כל מיני דברים בעולם להיות טובים יותר ונכונים יותר. I want to be in a good life with all my family. I hope that God will bless all of Israel. Have done a good thing taking us out of our suffering. This project done a lot in my life, and I think if I become someone important in future, I'll make sure I will not let become down. To grow up and study,
so hard. I want to work so hard in my life so that I change everything in South Sudan. That's my dream.